הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. יום אחד קיבלתם אין מנוס ואין מפלט, אין לכם פשוט ברירה, אין תקווה ואין מקלט, אין כבר דרך חזרה. אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צהל שוב מכה בכם. Were you surprised to see Syrian tanks so close to your unit? We know that was a surprise because they surprised us because we were not ready for the fight, but because it was a holiday for us. Otherwise, we wouldn't make a surprise like they did today.